שלום, מה אנחנו נתן ראשון? למד. מה אתה? זה אנחנו יכולים ראשון. לא, נחשי שלך. נחשי שלי. אני רוצה להראות להם מה שיש בי. הנה זה. נאכל את הכל. את הכל. את הכל. מה עשיתם? תנו לי. למד. מה? אתם פותחים את הכל עכשיו? אנחנו אוכלים את הכל. לא לאכול את הכל, אתם יכולים לטום. זה לא בריא כל כך הרבה סוכר, חמוד. למה באמת עשו אותי? איך זה בשביל הסרטון, אבא? אבל לא לאכול את הכל, אתם תואמים. גם בסרטון, הם לא אוכלים את הכל. בסרטון יש כאלה שאוכלים את הכל. לא, הם לא אוכלים את הכל, הם רק תואמים. יש אבל כאלה. ליל תתם. הנה אני אשים לך ילד, תעשה ככה ואני אשים לך. והוא למד, הוא לא ליאל. למד. לא, זהו. מה? לא צריכים לטעום את הכל. לא, זהו. זה לא בריא סוכר, תעשו וממשיכים. לא, כאילו, לוקחים ביס וזהו. אבל אתם אכלתם את כל הזה. הכל הבלונדי? כן. כי לא ידענו. רוצים לראות לי מסכרת? אז בכלל זה כל 1, 2, 3, 4. ככה הרבה דברים נשאר לנו. לא, אתם אוכלים את הכל, אני לא מסכים. הרבה דברים רק נשאר לנו, אבא. זה חצי קטן. אנחנו רוצים איתם למה, אני רוצה איתם מזה ביס. יאללה ליל תתם. ממה אתה רוצה איתם בי? קטן, יאללה, אתה אכלת את כל הזה, חיים שלי. לא, ככה? עכשיו אתה. אז אני רוצה אוכל. כמה קיבלת במבחן האחרון במתמטיקה? 70. ואת? כמה לדעתך עולה שיעור של שעה עם מורה פרטי? 250 לפחות, 300 בשבוע, בערך היה יוצא את 1,000 שקל לדעתי. אם הייתי מכירה לך אפליקציה, שהילדות שלך יכולות להוריד אותה כבר עכשיו, ויש להם מורה פרטי, צמוד בכיס, עם תרגולים, מבחנים, זה חינם בכיף. חינם לגמרי. באמת. טוב, לקחתי. אז אנחנו נלך לאפליקציה כאן, גו-מט, שיש כאן את כל... את המטבח מאלי אקספרס שאסור לפספס. הקירו דאגה פסטה, כך תוכלו לדעת מתי מוכנה.
מתחילים לעבוד חכם. הכירו את הכף הזו לפיזור כמות המושלמת שאתם רוצים. הכירו את חוצץ הירקות הזה, מכינים סלט תוך שנייה. המוצר הזה חובה בכל מטבח. הכירו את המקלט ירקות הרב תפקיד. מה עם שלושת האיברים שתתחיל? הזמנתי מחשב גיימינג בגיימו, הוא עלה לי רק 90, אני נורא מתרגש, זה המחשב הראשון שלי, אני נורא רוצה תסתכל, ככה לא יכול. הבחור הזה קיבל 13 שנות מאסר על פשע שביצע, אבל... שתיתי שמן זית כי רציתי להשמין, ועד היום אני רוצה. כל אחד והגנטיקה שלו והבעיות שלו. זה נשמע מצחיק שיש בן אדם שרוצה דווקא להשמין ולא להרזות. אני צריך להתאמץ ולדחוף אוכל כל היום, בזמן שיש אנשים שמשמינים מלנשום אוויר. בתור גרפיקאי שמתעסק בנראות ואסתטיקה חשוב. אבל למה באת? תגיד לה שאני הולך למות. בסדר, אני אגיד לה, עכשיו תלך לבית שלך. אני אגיד לך שמה. תגיד לה שאני הולך למות. אבא. תגיד לה שהוא לא מסתלק כן, מה? אבא אחר לא היה נלחץ לאכול את כל זה. אני דואג לכם. אבא אחר היה אומר, תאכל את זה ואת זה ואת זה. מה? ככה הוא לא היה אומר אבא אחר. אבא שדואג לכם אומר את מה שאני אמרתי. אבא אפילו אומר, מה אתה עושה אפשר כל לאכול. פעם? לא, אני צריך שיהיה לי את זה. אבל למה זה בשביל לעמוד אבא? אתה רואה שאני הולך לזה ואין לי כעסים? לא להילחץ, אבא. עומר, זה או עם זה. כשעברתי לדירה הזו, החדר פה היה נעול מההתחלה, והבעל דירה... אבל זו עם הסוכר. אני צריכה לחכות עד שהם יפתחו לי אותה, כי יש שם דברים של הבעל דירה הקודם, אבא. והסכמתי. הגעתי, כולי בבוקר שכנראה חפצתי לשאול כל הדירה החדשה, ועברתי הכל לפה, והלכתי לישון. ובאמצע הלילה התחיל תשוקות ורעשים, ממש חזק מהחדר הנעול. ממש פחדתי, המשכתי לקום בכל זאת. יום אחרי, אמרתי לבן זוג שלי, תשמע, בדירה שאני גרה בה, יש מלא רעשים. זהו. אז הוא אמר לי, לא, אל תדאגי, זה סתם משהו. אלכס, זהו? תאמרו לי בתגובות. אלכס, זהו. אפשר לשלוש דברים. עבר השעות, ואז אמרתי לעצמי, יואו, לא אבא, את לא פשוט הולכת לגור במקום אחר, הזכרת את הדירה הזאת, שילמת לה כסף, את חייבת לבדוק מה קורה בחדר הזה, ואסור לך לפחד מלגור בבית שלך, עד שלא מתעלה. אז החלטתי שאני פשוט פורצת לחדר הזה. לקחתי איזשהו פטיש, ופשוט פרצתי את החדר. זה הזוי. אוקראינה. שלחתי מהר הודעות לבעל הדירה, התקשרתי אליו 5 פעמים והוא לא ענה. כאן עשו את הכחול. כשעברתי לדירה הזו, החדר פה היה... את השערות, וזה אוקראינה. החדר פה היה נעול מההתחלה, והבעל דירה אמר לי דברים שגיליתי רק בגלל מופלג. איפה הכי טוב להניח את האוכל במסוגל? במרכז הצלחת או דווקא בצד? צפיתי בסרטון שרץ ברשת והייתי חייב לנסות בעצמי. אבא תחשוב, שאני אוכל לאוכל, תחשוב. לא, אתה לא אוכל, תעזוב. אבא. יאללה, אחד האחרון וזהו. תיזהר ממני. עומר, לא להיות חוצפן. מה? לא להיות חוצפן. אני אוהב את זה. זה לא מעניין אותי אם אתה אוהב את זה או לא. זה לא בריא. אבל אני חושב שסרטון, זה כבר 8 דקות. טוב, יאללה, תסיים עם הסרטון הזה. למה? כי זה לא בריא. אוקיי, זה או שזה יצא ממש טוב או שזה יצא... זה לא בריא. בוא נמצא לנו סאונד מגניב של חליל. אחרי שדברים יותר טובים מזה. אבל זה עמוד שלנו מתקים, מסתער. מקודם זה רק היה בכאילו. זה אמיתי. אוקיי, זה חם. זה לא תופים של טראמפ בלי 808 מטורף. אבל שני כבר היה מוגזם. השני. אני מאוד אוהבת לאן שזה הולך. טוב, אז יש לנו ביט, אבל על מה השיר הזה ידבר בעצם? זה הזמן אוקיי, אז השיר שלנו ידבר על... עדיין אוקראינה. דיכאון? אוקיי, דיכאון זה משהו שאני מתמודדת איתו, אז אני יכולה לדמיין את השיר הזה מדבר על דיכאון. דיכאון... אני מסובבת אוקראינה. חור שחור. טוב, כשאתה בדיכאון אתה מרגיש סוג של בחור שחור. אוקיי, כתבתי כמה מילים, תגידו לי מה אתה חושב. אבא, בבקשה תיתן לי את הכל.
בוא נראה כמה סוכר זה. זה הרבה. זה באמצע. זה קצת יותר. זה 100. זה 1000. וזה בגלל שזה תות, אז נראה לי 200. מה קשור? מה קשור אבא? מה קשור? פשוט תאכל את זה. תתעלם מאבא. עכשיו אתה מדבר לאבא שלו שקנה לך את כל הדברים? אבל אתה לא מרשה לעשות סרטונים. אבל זהו. אנחנו מסיימים עם הסוכר. נעשה לך חרב. טפו, טפו, טפו. ועניתי לך, וזה בגלל שאתה מתנהג יפה, אתה זוכר, נכון? נכון. יש לך דעת אחרון. ואחרי להביא אתה רוצה שנלחם לך ממולאים? את האייפון של בספר, ואז אחרי זה הייתי יכול לעשות ולוג של ממתקים. כן? אתה לא אוהב אותי, אז בגלל זה אתה לא מרשה לאכול את הכל. אולי בגלל שאני אוהב אותך מאוד ואז אני דואג לך. ישר אחרי האירוע קנט נסע לתחנת המשטרה הקרובה כשהוא וכל הבגדים שלו מלאים בדם ואמר לשוטרים, אני חושב שהרגע הרגתי 2 אנשים. אחרי חקירה מעמיקה המשטרה מתחילה להבין מה קרה כאן והסיפור מתחיל להסתבך. קנט טען שהוא לא זוכר וסבתא שלי אוכלת גם סוכר, נכון? לפעמים אוכלת סוכר, היא אמרה לי, אבל יש לה סכרת. למה היא אוכלת עדיין סוכר? לפעמים. מסתבר שהוא סבל מהפרעת שינה, בעצם היה סהרורי ועשה הכל. הסנדוויץ' עם המרכיבים של לואיג'י הכי אוהב אותי, יש סחסה, ברוקולי, להקים ברחוב מותר. ביי.